שלום, והיום בפודקאסט על משמעות, אני תמיר דורטל, המשכתי את הסדרה על רפובליקניזם עם דוקטור גדעון חזן, ובפרק הזה, שהוא הפרק השני בסדרה, עסקנו במקורות הקלאסיים ובגלגול של עקרון שלטון החוק והטכניקות של ביזור כוח שלטוני לצורכי ייעול המדינה ומניעת העריצות. יש קו רעיוני שנמשך מהמבנה המוסדי של הרפובליקה הרומית ותיאור הממשל הממוזג אצל אריסטו, דרך ונציה ברנסנס ועד מונטסקיה והפדרליסט בעת החדשה. הנחת העבודה של הרפובליקניזם היא שטבע האדם הוא פגום מיסודו, ולצורך העבודה עם טבע האדם הבעייתי הזה, אנחנו צריכים לרסן אותו כמה שאפשר, ככה שכוח שנמצא במקום אחד יגביל כוח שנמצא במקום אחר. על כל זאת ועוד, האזנה נעימה. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי. שלום גדעון. היי תמיר. טוב, אז אנחנו עכשיו בפרק השני של הסדרה שלנו על המחשבה הרפובליקנית, ובשיחה הזאת אנחנו ננסה לדבר בעצם על אחד המאפיינים הראשונים של המחשבה הזאת, שזה בעצם המחשבה המוסדית שמדברת על ביזור של השלטון, לפרדת רשויות בהמשך, ועל שלטון החוק. אז אני אשמח אם תוכל לנסות לתאר מאיפה המחשבה על שלושת הדברים האלה שהם בעצם אותו דבר, מגיעה. זאת אומרת, מה המקור ההיסטורי למחשבה של ביזור, ותוך כדי גם ננסה לדבר על בעצם מה אותו רעיון ולמה הוא מכוון, מה מטרתו. אז המקום הראשון שאנחנו מכירים במערב, הם מכניזמים שמבזרים את הכוח השלטוני, ודואגים ליעילות שלו, אבל לבנייתו בצורה כזאת שלא תרמוס את החירות האזרחית, אנחנו מכירים את זה ברומא הרפובליקנית. רומא הפכה להיות רפובליקה כשהיא הפסיקה את שושלת המלכים שהייתה שם בשנת 509 לפני הספירה. ואז העילית העירונית בנתה מוסדות ששיתפו בצורה מסוימת את הציבור העממי, אבל המוסד המרכזי, הסנאט, אספת הזקנים, שיקף את המעמד החברתי החזק, המשפחות המיוחסות והעשירות של רומא. לכאורה זו אריסטוקרטיה לכל דבר ועניין. וכאן בסדרה של אימותים עם הציבור העממי, הרפובליקה הרומית הלכה ועיצבה את עצמה בצורה כזאת שהחברה העשירה לא יכלה לעשות מה שהיא רוצה. היו סדרים לאספה העממית, היו סמכויות שהחוק כתב במה כל מוסד מטפל. חלק חשוב מזה זה הרעיון הזה של קדנציות לנושאי תפקידים, הגבלתם בזמן ובסמכויות שלהם. במקום מלך, הם, כמובן אי אפשר למשול כמועצת זקנים. צריך בן אדם שינהל את זה. אז מה שהם המציאו במקום המלך, וזה התחלת החשיבה המוסדית במערב, זה במקום מלך הם שמו שני קונסולים. במקום מלך, שני מלכים. כן, אבל עם יכולת וטו הדדית, זאת אומרת, הם חייבים לשתף פעולה, והם מוגבלים לקדנציה בת שנה. ממש מזכיר את ממשלת החילופים, גנץ נתניהו, שני מלכים שמולכים ביחד, סתם לא מכירים את הדבר הזה, אז תדעו שהסמכות כמעט היחידה של ראש הממשלה, היא קביעה את סדר היום לישיבת הממשלה, וגם לבנט וגם לנתניהו, מקודם עם ממשלת החילופים עם גנץ, אין את הסמכות לקבוע לבד את סדר היום לישיבת הממשלה, ובנט צריך להתייעץ עם לפיד ולהגיע להסכמה לגבי סדר היום, וככה גם לגבי גנץ ונתניהו. נראה שאנחנו הולכים במסורת רפובליקנית מפוארת. אז אנחנו, מה שקרה לנו כאן, אנחנו סיבחנו את השיטה הפרלמנטרית שלנו, אבל פרלמנטריזם יופיע עוד הרבה בהמשך הדרך. הוא הגיע ממקום דמוקרטי, לא רפובליקני. הרפובליקנים, הייתה להם שם בעצם החברה העילית שבתוכה. בתוכה נסגרו הדילים, והם החליטו את מי למנות, אבל כדי שבן אדם לא יצבור כוח, הם הגבילו אותו בעוד בן אדם,
שגם לו יש אמביציה פוליטית לא קטנה, והוא לא יכול לעשות שום דבר בלעדיו, ובמשך הזמן, היה להם קדנציה של שנה. וזה הם עשו לתקופה הרגילה, ומהם, משני הקונסולים האלה, נגזרו עוד המון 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 תפקידים, לא ניכנס עכשיו אליהם, וגם הם היו מוגדרים בדיוק בסמכויות שלהם, ובמשך הזמן שלהם. וזה מחשבה פורצת דרך. הרומים לא היו גדולים בהגות, אבל הם הבינו בממשל. בגלל שהם התעסקו, בגלל שהקבוצה הזאת, העילית, הרומית, ניסתה לנהל את העיר, אז הם הבינו מה הצרכים של העיר, חייבים גוף מנהל טוב, חייבים אנשים שיהיה להם סמכויות, אבל שהסמכויות שלהם יהיו ברורות, והם לא יחרגו מהסמכויות שלהם. אז אם אנחנו מדברים על הגבלת קדנציות, בעקרון, במחשבה הפוליטית המודרנית, מקובל לדבר על הגבלת קדנציות כמשהו שנועד להגביל את המשטר, כדי שהוא לא יפגע באזרח, כדי שהוא ישמור על איזשהו חברה חופשית או אזרח חופשי, כי ברגע שהשלטון יצבור יותר מדי כוח, או מישהו יהיה יותר מדי זמן בתפקיד, זה עלול ליצור שחיתות. בעצם שתפגע באזרח בסופו של דבר. כי המחשבה המודרנית מתמקדת באזרח, היא מאוד אינדיבידואלית. אבל אתה אומר שבמחשבה הרפובליקנית, להגבלת הקדנציות יש עוד מטרה. קודם כל, המחשבה הייתה, איך אנחנו דואגים לזה שהממשל לא יתגלגל חזרה למלוכה? אם יש לנו שליט יחיד, ואנחנו לא מגבילים אותו לא בסמכות ולא במשך הזמן, זה מהר מאוד, הוא ימנה את הבן שלו, שימנה את הנכד שלו, ואנחנו לא נצא מזה. אנחנו חייבים לבנות את המוסדות בצורה כזאת שזה לא יעלה לו לראש בכלל. אז זאת הייתה יריית הפתיחה של המורשת הרפובליקנית, אבל זה לא נגמר בזה, ברעיונות על עיצוב קדנציות והגבלת סמכויות, ובניית מוסדות כאלה שמקבילים אחד השני, זה המשיך שגם הסנאט לא יכול לעשות כמו מה שהוא רוצה, למרות שעיקר החקיקה והמדיניות הוצבה בסנאט, וזה היה דילים פנימיים בתוך העילית, הם היו חייבים את האישור של האספה העממית יותר, אספת הקוריות, למרות שהם עשו הרבה מניפולציות על השפה הזאת, והם תזמנו אותה לפי הצרכים שלהם, אבל בסדרה של אחרי הרבה מאבקים, הפלבאים הצליחו להשיג מספיק כוח, כדי שהפטריקים לא יוכלו לעשות מה שהם רוצים. אחד מההצלחות הגדולות של המאבקים שלהם, זה קשור לשלטון החוק. המאבק שהם ניהלו היה שהסנאט יפרסם מה בדיוק החוקים של רומא, כדי שיפסיקו לעשות עליהם מניפולציות, והשתמשו בכל מיני תחכומים כדי לנהל אותם לפי האינטרסים שלהם. כן, האמת עד היום זה אחד מה, באמת, נדבחים המרכזיים של שלטון החוק, שהחוק יהיה מפורסם, לא רטרואקטיבי, ברור, עם קוהרנטיות פנימית, כלומר, סעיף 1 לא יסתור את סעיף 3, וכו וכו. אז לא היה ברור עד אז בעולם העתיק בכלל. הזכרנו לפני כן את אתונה הדמוקרטית, שבסופו של דבר מוציאה להורג את סוקרטס, למרות שהוא לא עבר על שום חוק. שזה מדהים. אנחנו היום לא יכולים לשאת בכלל את המחשבה הזאת, שלתת לבן אדם עונש פלילי, כלשהו, אבל כאן שם הם הרגו, וזאת הייתה החברה הדמוקרטית. אז הרומים הם לא היו דמוקרטיים, במובן הזה שהם קודם כל חשבו, שמה שיבצר את חירות האדם, זה חוק ברור ומפורסם. לא סתם חוק ברור ומפורסם, אלא חוק שגם השכבה השלטת מחויבת לו. זאת אומרת, כולם כפופים לחוק. בדיוק. אז החוק שולט ולא אדם מסוים, או לא שכבה מסוימת שולטת, למרות שהם יותר מעצבים. שלטון החוק ולא שלטון אדם. בדיוק. שילוב של שני האלמנטים האלה, של חשיבה מוסדית ושלטון חוק, יצרו ממשל מאוד יעיל. תחשבו שזה גם ממשל כזה, שכל הזמן צריך לחשוב על היום שבו הוא כבר לא יהיה כרגע נושא משרה, אלא הוא יהיה אזרח רגיל. בגלל הקדנציות. בגלל הקדנציות. ובגלל החוק שחל על כולם, אתה צריך לנסח חוק, אבל החוק הזה גם יחול עליך. זה לא יעזור לך שאתה כרגע בפוזיציה שלטונית, אז החוק חל גם עליך. אז הנה, הנה חוק שחל גם עליי, נגיד בתור שלטון בישראל. אם מישהו שמוגש נגד כתב אישום לא יכול לכהן כראש ממשלה, אז זה יחול גם על לפיד, וזה יחול גם על בנט בעתיד. אז לכאורה זה מקביל גם אותם, אז אנחנו מחוסנים, ושלטון החוק בישראל הוא במצב נהדר. הוא במצב נורא והיום.
בגלל שזה לתת כוח לקבוצה של משפטנים שיכולים פשוט להגיש כתב אישום, ובכך לחסום את דרכו של מישהו לעלות לעמדת השפעה. אז נתת כאן כוח שלטוני אדיר בידי קבוצה מסוימת, אותם אלה שמגישים כתבי אישום, לחסום את הכל השאר. אבל החוק הזה גם חל עליהם, זאת אומרת, אם מנדלבליט יום אחד ירצה להיות ראש ממשלה... הוא לא צריך להיות ראש ממשלה, הוא כבר ראש ממשלה. הוא ממנה ומוריד, לפי החוק הזה, את מי שהוא רוצה. אז כבר יש לו את הכוח של טוני הרב ביותר. כלומר, אתה מסתכל על הזכות לפטר כמו הזכות למנות. בוודאי. הרי יפוטר ויפוטר ויפוטר עד שיבוא הבן אדם שהוא עולה בקנה אחד עם הרענות שלו. תראה למשל, אפשר להדגים את זה על משהו שקרה שלא בספירה הפוליטית, במינויים בתוך הספירה המשפטית שהייתה, אם אפשר להיזכר כאן, במינוי של דן אלדד לממלא מקום פרקליט מדינה, שיועץ משפטי לממשלה התנגד ואמר שיש מניעה משפטית. לא ברור מה הייתה מניעה משפטית, הוא לא אמר מה המניעה המשפטית, בסופו של דבר הלחץ עליו גבר, ואמרו לו, דן אלדד הוא איש שצמח במערכת, ואז הוא הסכים, ואחר כך הוא מיד התהפך עליו, שלא נתן להפוך אותו למיון קבע, ושוב אמר שיש מניעה משפטית. החוק הוא כבר בדיחה. אם נתת לאנשים, וזה לא משנה מי זה, והם יכולים להתאדר באיזה כובעים שהם ירצו, אם נתתם להיות מעל החוק ולהשתמש בחוק כמו שהם רוצים, הפתח לשרירות, לשחיתות ולרמיסת זכויות וחירויות הוא פתח עצום. אז אם כבר הפכנו לשיחה הזאת לקצת יותר אקטואלית ויותר ברור על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על שלטון החוק, מה זה שלטון החוק הראוי? איך היה ראוי לעצב את ההסדרים במדינה דמוקרטית ככה שבעצם שלטון החוק כן יכול לא רק להלכה אלא גם למעשה? אז בואו נחזור לסיפור המדהים על המאבק של הפלבאים והפטריקים. אחרי מאבק ממושך, והם יצאו להפגנות סוערות, והם שרפו את רומא במאבקים שלהם, לפעמים ממש בצורה ממשית. הפטריקים נכנעו, והם מינו מועצת עשרה, שישבה על המדוכה, ובסופו של דבר פרסמו את 12 הלוחות. ו-12 הלוחות היה המקור לכמעט כל החוק הרומי. זה לא אומר עדיין שלא עשו מניפולציות, לקח עוד איזה 150 שנה של מאבקים, עד שהמשפטנים ברומא גילו את סודות הגשת כתב אישום, ואיך מנהלים תביעה אזרחית, איך אפשר, הם עשו עוד הרבה משחקים, אבל זאת הייתה היציאה לדרך. חייבים שהחוק יבטא נוהל ברור של התנהלות בכל תחום, וככה זה מציל אותנו משרירותיות ומשחיתות. כל נושא משרה צריך לנהל את העניינים שתחת ידיו לפי חוק. וגם החוק שנכתב צריך לי, יש חוק שאומר איך כותבים חוק. אז כל אזרח הוא מתנהל על פי חוק, וכל מה שהחוק לא מתייחס אליו הוא חופשי. ולכן הוא אזרח חופשי. כן, זה עקרון החוקיות שקיים גם עד היום. זאת אומרת, האזרח יכול לעשות כל מה שהוא רוצה חוץ ממה שהחוק אוסר, ואילו פקיד הציבור, נגיד שוטר, כשהוא בא לעצור אותי, הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, חוץ ממה שנאסר עליו בחוק, אלא ההפך. הוא יכול לעשות רק מה שהחוק מסמיך אותו אליו. זאת אומרת, הוא לא יכול להגיד לי, למה אתה מתנהג לבן שלך ככה, לא נכון לחנך אותו, לבוא וללבוש כובע בצבע צהוב, אלא רק מה שהחוק אומר לו. אם הוא שוטר תנועה, אז הוא אחראי רק על עבירות תנועה, או על עבירה מאוד חמורה שנעשית לו מול העיניים, שגם אליה הוא מוסמך. ולכן אגב, אם אנחנו טיפה קורצים לאקטואליה, הבעיה החמורה עם אקטיביזם שיפוטי, מעבר לנושא הזה שמדברים עליו היום, על עקיפת הדמוקרטיה ומעמד חברתי גבוה שמנסה לעקוף את הציבור העממי, קודם כל הבעיה המרכזית היא העיוות של שלטון החוק. אם החוק שאנחנו נדבר אחר כך על הפרדת רשויות, אם יש מוגדר בחוק מי המחוקק, ומוגדר בחוק איך החוק הזה יוצא לפועל, ומי אוכף אותו, ומוגדר בחוק מי הקבוצה שאמורה לבדוק האם עברת על החוק, הקבוצה הזאת לא אמורה לכתוב את החוק.
בגלל שאז אתה נותן לה המון כוח שלטוני, ואז הפכת אותם למחוקקים. ואתה תראה את הרעות החולות שיוצאות מתוך הדבר הזה. אז קודם כל, שיהיה ברור איך כותבים חוק. לא משנה איך הגדרת שכותבים חוק, אבל זה צריך להיות מסלול ברור. וברגע שהגדרת את זה, אז כולם צריכים לדעת את תפקידם. פקידים לא אמורים לחשוב איך אני מגדיל ראש. פקיד שומה לא אמור לעשות סתם בדיקות פתע על העסקים שלי, וגם שופט לא אמור לעשות איזושהי ביקורת שיפוטית שהחוק לא הסמיך אותו לעשות. כל אחד אמור לעשות בדיוק מה שהחוק, ולא יותר. כן. וזה מה ששומר עלינו. האמת היא, בישראל הרבה פעמים, מה שרשות המסים עושה, זה היא בודקת דווקא סלבריטיז, בשביל בעצם למצוא עליהם את העבירות מס שהם עושים, את העבירות מס שהם עושים, וככה בעצם להרתיע את הציבור, כי אנחנו אומרים, וואו, אם מישהו כזה מפורסם פגעו בו, או כזה מפורסם באו ועשו לו בדיקות מאוד קפדניות, אז כדאי שגם אני, בעסק הפרטי הקטן שלי, לא יעשה עלמות מס. ובעצם זה אכיפה מאוד בררנית של החוק. זאת אומרת, אם אני סלבריטי, אני הרבה יותר נתון לידה ארוכה של רשות המסים, לעומת אזרח פרטי ולא מוכר, שבעצם רוב הסיכויים שרשות המסים בכלל לא תעשה בדיקה לתיק שלי לאורך עשרות שנים קדימה. אז הבאת דוגמה יפה לאכיפה בררנית לרעת הסלב. או לרעת הפוליטיקאים גם. גם הרבה פעמים פוליטיקאים שמגיעים לתפקידים בכירים, פתאום עושים עליהם בדיקה אקסטרה. זאת אומרת, מישהו נגיד עד אלוף משנה, תת אלוף, בכלל לא דיברו עליו, פתאום שהוא מתחיל להתמנות לדרגות בכירות בצבא, במיוחד אם יודעים שהוא מאיזה צד פוליטי כזה או אחר, אז הוא פתאום מקבל בדיקה על הראש, כמו גלנט. זאת אומרת, עד שהוא היה במועמד לרמטכ"ל, לא בדקו את הסיפור הזה עם מה קורה עם השטח החקלאי שיש לו במושב עמיקם, ופתאום החליטו ליפול עליו. מעניין למה? אז כן, צריך להיזהר מאוד שהחוק לא יהפוך להיות לכלי שרת, שתביעה לא תהפוך לכלי שרת כדי לחיסול חשבולות פוניטיים. וזה רעה חולה שיש לא רק אצלנו, בכל המערב, אנחנו יכולים לראות את זה גם באמריקה קורה. אבל בדרך כלל, האכיפה הבררנית היא הפוכה, היא לרעת האזרח הפשוט. זאת אומרת, אם הסלב יתלונן שמישהו מרעיש לו מול הבית, באמצע הלילה, המשטרה כמובן תקפוץ, או שפרצו לו לדירה, אין ספק שהוא יקבל טיפול VIP. ברמה מאוד גבוהה, אבל אם הבן אדם מן השורה, אנחנו יכולים לראות את זה ממש באירועים הנוראים שהיו עכשיו, עם תלונות על התעודות מיניות, מצד אחד של עולם, עולם, כן, עולם הדוגמנות, שזכו להתעניינות תקשורתית ומשטרתית רצינית מאוד. לעומת זאת, איזה גב קיבלה אזרחית שהיא עברה אונס מחריד, והמשטרה לא רק שלא טיפלה בה, היא ניסתה להשתיק את זה, היא ניסתה להלך עליה אימים, בגלל שזה יוצר לה הרבה כאב ראש. אז בדרך כלל, האכיפה הבררנית היא לרעת האזרח הפשוט. אבל תסלח לי, הביקורת הזאת נשמעת באיזשהו מובן גם קצת ילדותית. זאת אומרת, אנחנו מכירים את זה שלעולם האליטות יקבלו יחס טוב יותר. לעולם המפורסמים יקבלו יחס שהוא שונה מאשר של אזרח הפשוט. ולהציג פה איזשהו אידיאל שאומר האכיפה צריכה להיות מאוד שוויונית, לעולם האכיפה לא תהיה שוויונית לרמה מסוימת. אז קודם כל צריך להציף את האידיאל, שבלעדיו המדינה לא תהיה חופשית. בגלל שאם פקיד, אם שוטר, קצין, פקיד שומה, או תובע, יכול להחליט על מי הוא מגיש ועל מי לא מגיש, לפי העדפה, ולא לפי החוק שאומר לו מתי להגיש ומתי לא להגיש, אתה מפרק את היכולת של החברה להיות חברה חופשית וחברה שמשתפת פעולה, בגלל שבסופו של דבר, בשורש של השורש של היכולת שלנו לשתף פעולה, זה השאלה אם אנחנו מרגישים שהפרוצדורות שלנו הן פרוצדורות הוגנות וצודקות. הן עובדות לטובת כולם. והמכשיר הזה של שלטון החוק, הוא נותן גם את המענה לסגירת האפשרות של שחיתות וניצול שרה שלטונית לרעה, וגם את ההרגשה של האזרח שהמערכת עובדת בצורה הוגנת לכל אחד. בלי זה באמת הכל מתפרק.
על זה אריסטו דיבר, שהשותפות המדינית והצדק הם קשורים. כי בלי תחושה של צדק, וצדק במובן הזה של הוגנות, לא במובן שזה של צדק קוסמי כזה של מאריסטו, מאפלטון ואילך, של איזשהו שלמות ומושלמות. אולי אנחנו לא מדברים על אנשים שהאמינו בדבר הזה, אלא חברה שיכולה לשתף פעולה על בסיס תחושה של הוגנות והליכה יחד כדי לקדם את המטרות שלנו כחברה. השלטון החוק הוא ממש אבן יסוד. אז דיברנו על זה שהחוק חייב להיות מפורסם ולהיות ברור. ולחול על השולטים. ולחול גם על השליטים. החוק חייב להיות מנוסח בצורה אוניברסלית. לדבר על פעולות ולא על בני אדם. זאת אומרת, לא נתניהו לא יכול להיות ראש ממשלה, אלא מי שהוגש נגדו כתב אישום בשנת 2009 וכו וכו, לא יכול להיות ראש ממשלה. בדיוק. הרעיון הזה של חקיקה פרסונלית, או פרשנות פרסונלית לחוקים, זה בדיוק הפתחים הרעים שאותו רעיון של שלטון החוק מנסה לסגור. כי אם אנחנו משאירים אותם פתוחים, חזרנו לימים שבהם המדינה זה אני, או החוק זה אני, וכולי. אז זה, אי אפשר להפריז בטובה, בתודה שאנחנו צריכים להכיר למניחי היסודות האלה של התרבות המערבית, של שלטון החוק. דיברנו על מוסדות, ובואו נמשיך עם התפתחות הרעיון של מוסדות חופשיים. אוקיי, בעצם שלטון החוק זה איזשהו נדבך אחד שעליו אנחנו דיברנו וקצת הרחבנו עליו, וגם הרחבתי עליו בפרק אחר שבעצם עשיתי על שלטון החוק על פי הייק, שהוא בעצם ממשיך את אותו רעיון שאנחנו כאן מציבים הרעיון הרפובליקני בחוקת החירות. אמנם הוא מדבר על זה יותר בהקשר הליברלי, אבל זה בסופו של דבר מדובר על בסיסו אותו רעיון. אבל שלטון החוק הוא רק אחד מהמאפיינים המוסדיים שיש במדינה רפובליקנית. השני זה איזשהו ביזור או איזשהו רעיון מוסדי של הפרדת רשויות. אז הרעיון הזה של הפרדת רשויות התגלגל, עד שאנחנו מגיעים אליו, מכירים את ההופעה שלו אצל מונטסקיה במאה ה-18, אבל כמו שאמרנו, זה מתחיל אצל הרומים, עם שני קונסולים, סנאט ואספה עממית. אנחנו רואים את הרעיון הזה מופיע בכתבי אריסטו, שאריסטו מדבר על פוליטאה, על איזשהו ממשל שהוא מבחינתו ממשל מושלם, זה ממשל כזה שממזג את האיכויות של שליט יחיד, בלי החסרונות שלו, של קבוצת עילית, בלי החסרונות שלה, ושל הציבור העממי. זאת אומרת, הוא אומר שבעצם, שוב, כמו בכל פילוסוף, מנסה לבוא ולהגדיר מושגים. אז הוא אומר, שלטון יחיד נקרא דיקטטורה או טירניה, שוב, המילה דיקטטור לא היה קיים בזמנו, אבל ככה זה כדי שנוכל להבין. שלטון של מעטים נקרא אוליגרכיה או אריסטוקרטיה, שוב, אריסטוקרטיה מלשון אריסטו, ומשטר של רבים נקרא כיום דמוקרטיה. זה בעצם הוא דיבר על יותר דמוקרטיה ישירה, כמו שהייתה באתונה, ופחות על דמוקרטיה ייצוגית, שזה יותר דומה לרעיון הרפובליקני. אבל ככה, באמת בשלב הזה, שהוא בו מציג את שלושת הדרכים למשטר, הוא בעצם שואל איך אפשר לשלב ביניהם בצורה שנוכל ליהנות מהיתרונות של אחד, מבלי לסבול מהחסרונות של האחד. כן. והוא חשב על ממשל מאוד אפקטיבי, אבל גם עם איזשהו, גם יכולת ביצוע, אבל גם מחשבה לטווח ארוך. וגם חשיבה על אינטרס ציבורי רחב. אתה יכול להדגים רגע מה היתרונות ומה החסרונות של כל אחד מהם, וכיצד משטר או כיצד מדינה יכולה להנות בכלל מיתרונות של אחד, ולא לסבול מהחסרונות שלו? לא, בלי החסרונות שלו. כיצד מדינה יכולה להנות מאותם יתרונות, נגיד של שלטון יחיד? אם אנחנו מדברים על איזשהו שליט נאור, אז נתת לו הרבה סמכויות, והוא יכול בזמן קצר מאוד להעלות את המדינה על פסים מאוד מאוד חיוביים. משילות. כן, זה הרצון במשילות. מצד שני, נתת לו יותר מדי סמכויות, הוא לא יתחשב באף אחד, הוא לא ישמע יועצים, הוא יחשוב על מה שייתן לו מחיות כפיים מיידיות אולי, ומה שייתן לו עוד כוח, אתה צריך לאזן אותו. אז מכאן אנחנו הולכים לקבוצת האיכות, היועצים, מה שהיה הוא הסנאט.
זה איזה חבורה שבתוכה אפשר לעשות איזה דיונים יותר עם אופק רחב, אנשים עם ניסיון, ואנשים עם רוחב דעת, ועם מתינות מסוימת, שאין אצל בעלי האמביציה שכרגע תופסים בכוח, וגם אין אצל הציבור העממי שהוא די צועק מה שכואבת לו בבטן באותו זמן. אז היתרון של אריסטוקרטיה בעצם, של קבוצת מעטים, ומה היתרון של דמוקרטיה? אתה צריך איכשהו לתת מענה לציבור הרחב, ולא לפספס את זה, כי אם אתה אילית ואתה חושב שמה שאתה עושה טוב לחברה, בסוף יכול להתברר שאתה פשוט עושה טוב למעגל החברתי שבו אתה נמצא. אתה לא שומע בכלל את הקול העממי. אז הדמוקרטיה נותנת לך את הפן הזה של ההשתתפות הרחבה, את האכפתיות של האנשים. בסופו של דבר אתה גם צריך אותם, אם אתה רוצה לגייס אותם, אם במקרה של מלחמה, אם במקרה של להקים איזה מבנה או סכר או תעלה, אתה רוצה את הציבור, אתה צריך גם לשמוע על הציבור. אז אריסטו גם חשב על הרעיון הזה של ממשל ממוזג, mixed government, ומשם הרעיון הזה מתגלגל. אנחנו יכולים לראות את הרעיון הזה חוזר אצל הרפובליקות של הרנסנס, למשל בוונציה, אפשר לראות שם שהם פתרו את הדברים האלה אחרת קצת מרומא. הם נתנו לדוצ'ה מינוי לכל החיים, אבל הייתה שם מועצה מאוד חזקה, מועצת 40, והוא לא יכל לעשות מה שהוא רוצה. הוא מינה אנשים, וכאמור זה היה מינוי לכל החיים, אבל הסמכויות מאוד מוגבלות, והוא היה צריך כל הזמן את האישור של המועצה הרחבה הזאת, ומועצה עממית, הקונסיליו גרנדה, מועצה של 480 חברים, שהיא מייצגת את האינטרסים והעמדות של השכבה העממית יותר. היה גם להם איזשהו מכניזם של אפשרות של מוביליות חברתית פוליטית. לפעמים, כל כמה שנים, נתנו לאנשים להסתנן לתוך קבוצת המשפיעים יותר, אבל בסופו של דבר הם פתרו את הרעיון שלהם של מבנה חוקתי, מוסדי, שנותן המון יעילות לממשל, אבל מאזן אותו עם עוד מוסדות אחרים. זה היה פתרון אחד. היו עוד פתרונות בתקופת הרנסנס. היו אנשים שיותר נטו לאליטיזם. אז הרעיון הזה חוזר ומופיע שוב אצל הרפובליקות האיטלקיות בתקופת הרנסנס. אנחנו נרחיב עליהם עוד בהמשך. למשל בוונציה, שזו הייתה רפובליקה מאריכת ימים, היא שרדה קרוב ל-800 שנה כרפובליקה. היא לא הייתה מלוכה, היא לא הייתה דמוקרטיה, היא הייתה מאוד יציבה ומאוד מסגשגת. במשך מאות שנים היא שלטה בחופי הים התיכון, היא ניהלה מלחמות מול מלכים ויכלה להם. מול טורקיה, בנקים וכו. כן, וזאת הייתה רפובליקה עם מוסדות חופשיים, שלא הייתה דמוקרטיה. הציבור העממי היה לו איזשהו ביטוי במוסד העממי שלהם, אבל בעצם עד שהעסק הזה הושחת, אחרי בערך 600 שנה של פעילות, האילית העירונית הייתה מאוד אחראית, והיא ניהלה את העיר הזאת שוב בצורה כזאת שהיא גם מרוסנת, עם מוסדות מאוד מוגדרים. הרעיון הזה מתגלגל, אחר כך הוא מופיע באנגליה, ושמונטסקיה מסתכל על אנגליה, והוא כותב את רוח החירות שיש בחוקי אנגליה, הוא אומר, מה שיש שם, יש שם מערכת מוסדית ששומרת על החירות. מה היא אותה מערכת המוסדית? הפרדת רשויות. זה לא בדיוק היה ככה באנגליה, אבל משהו הפך לתיאוריה, התגלגל אחרי זה לאבות הפדרליסטים, אבות החוקה האמריקאית, שגם הסתכלו בהסתכלות מוסדית
איך בונים את הממשל בצורה כזאת שלא לשים מספיק מדי הרבה כוח ממשלי, שלטוני במקום אחד, בצורה שתהרוס בסופו של דבר את החברה. זאת אומרת שאם אני צריך לסכם את הדברים שאתה אומר, זה שאריסטו בא והציב איזשהו אידיאל, ואמר הלוואי שהיינו מוצאים איזושהי מערכת שיכולה לשלב בעצם את הטוב שבמשטר של יחיד, של מלך, הטוב שבמשטר אריסטוקרטי, והטוב שבמשטר דמוקרטי. ואז במשך השנים, כבר בזמנו, ברומא התחיל איזשהו תהליך כזה, שעושה איזשהו מיזוג, ומנסה לבוא ולקחת את הטוב המשותף מכל אחד מהמשטרים, תוך כדי הגבלה אחד של השני. הרעיון הזה גם יושם בוונציה, וגם באנגליה. ואז, מה שרובנו מכירים כאבי, בעצם הרעיון הזה של הפרדת רשויות, זה בצורה לא נכונה, אבל זה מונטסקיה. למרות שהרעיון הזה בעצם התחיל כבר מאריסטו, בתור איזשהו אידיאל. אבל כשמונטסקיה בא ומדבר על הרעיון הזה, הוא לא בא ואומר את זה כמו אריסטו, הלוואי שיהיה איזשהו משטר כזה, אלא הוא רואה איזשהו משטר שדומה לאידיאל שאותו מציב באנגליה, כמשהו שהתפתח בצורה היסטורית, בצורה מדורגת לאט לאט, לאורך השנים. ואחר כך מי שבאמת לקח את המסורת הרפובליקנית הזאת, של הפרדת הרשויות או של המשטר המוזג או המשטר המבוזר, ולקח אותו מהספר אל החוקים בלי איזושהי מורשת היסטורית, זה אולי באמת אהבות המייסדים של ארצות הברית, שכתבו על זה בפדרליסט, בעיקר בפדרליסט 52, 51. בעיקר בפדרליסט 51, ששם גם הם מזכירים את מונטסקיה כאחד מאלה שבעצם העלה על נס את הרעיון הזה. כן, הם לקחו את זה הרבה צעדים קדימה. הם מסבירים שם למה חייבים לבנות את הממשל בצורה כזאת שתהיה אפקטיבי מאוד, ועונה על האתגרים של העם האמריקאי, אבל לימודי ניסיון ולימודי הטבע האנושי לאשורו, חייבים לבנות את המוסדות בצורה כזאת שלא תיתן לאף אחד, בן אדם או סקטור מסוים, את הכוח לעשות מה שהוא רוצה, ולכן הם פורסים בהרבה ניירות עמדה שלהם בתוך הפדרליסט, מבנה סופר מורכב, אבל יעיל מאוד. למשל, הרעיון הזה של נשיא, שיש לו המון סמכויות, שהוא המפקד העליון של הצבא, הוא יכול להטיל וטו על החלטות של בית המחוקקים. על בית המחוקקים נבחר בצורה אחרת מאיך שבוחרים נשיא, ויש קדנציות שונות, ובית המחוקקים עצמו מפוצל, כי הוא מבטא אינטרסים שונים ועמדות שונות, וכל הדבר הזה מוגבל על ידי בתי משפט, ויש גם בית משפט פדרלי, יש בכלל מערכת פדרלית ומערכת כן, של שזה, הסטייט. זה חידוש, זה משהו שלא היה בהיסטוריה. הם לקחו את הרעיון של הפרדת רשויות, ומכניזמים של ביזור כוח שלטוני, לרמת אומנות ממש. אבל מה בעצם החידוש של האבות המייסדים? זאת אומרת, אתה מתאר פה את זה, זה דרגת אומנות. מה האבות המייסדים גם חידשו מעבר למסורת הרפובליקנית שהייתה עד התקופה שלהם? יש להם שני חידושים מרכזיים. חידוש אחד זה להכניס את המושג הזה של פדרציה. כלומר, לבזר את הכוח השלטוני בצורה כזאת של לתת מענה לממשל מקומי ולא לעשות את כל הממשל כמקשה אחת. שלא יהיה ממשל על כל הארץ ורק שם יהיה את ניהולה של כל ניהולם של כל ענייני המדינה, אלא לפרק כאן את העניין הזה, זה חידוש אחד שלהם, פדרציה. הם חשבו שזה יעשה טוב לחברה האמריקאית, שזה יגרום להם הרבה יותר לסגסג, וגם ישמור על החירויות. בגלל שממשל מרכזי אחד לאומה ענקית, זה יכול לגמור כמו ברוסיה. זה היה מה שעמד לנגד עיניהם בקצה השני של הסקאלה, של העריצות הרוסית. ממשל על ארץ ענקית, ממשל אחד עם המון, עם המון איכויות, יכולות והמון סמכויות, אז הם חשבו איך אנחנו לא מתגלגלים לשם. ודמוקרטיה של עצמה היא לא לגמרי ביניהם, היא לא הייתה יכולה להבטיח את זה, בגלל שכמו שהם כותבים ב-51, בפדרליסט 51, ציבור מסוים יכול לגבור ברגע נתון על ציבור אחר ולרמוס אותו. לחלוטין. אבל אם אתה בונה את זה בצורה של פדרציה,
אז אתה יכול לנהל את הממשל, שבטקסס יעלו דברים כמו שבטקסס אוהבים, ושבניו יורק יתנהלו דברים אחרת, ועדיין הממשל הזה יהיה יציב, והם שתפו פעולה עם ממשל אחד, רק בתחומים מסוימים. ובאותם תחומים, כדי להשיג רוב, אתה צריך לעבוד מאוד מאוד קשה. אתה צריך גם רוב עממי, וגם רוב של מדינות. זה ככה הם פיתחו את הרעיון הזה של שני בתי המחוקקים. אז הפדרציה זה חידוש מאוד חזק שלהם. אבל החידוש השני בחשיבה הזאת על החשיבה המוסדית, וקשורה שוב לטבע האנושי, הרעיון הזה של גיוס האמביציה האישית כדי לרסן אמביציה אישית אחרת. ואם אני ברשותך, אני אקרא את המשפט המופתי שלהם בהקשר הזה. תראו את המשפט הזה. הערובה הגדולה ביותר כנגד ריכוזן ההדרגתי של הסמכויות השונות באותה מחלקה עצמה, מתבטאת בכך שמנהלי כל מחלקה מקבלים את האמצעים החוקתיים ואת התמריצים האישיים הנחוצים להדוף השגות כבול מצד אחרים. יש לסכל את השאפתנות באמצעות שאפתנות. וכאן יש חידוש עצום, בגלל שעד אותו דור, בעצם המורשת הרפובליקנית אמרה, איך אנחנו נגרום לזה שהבן אדם שנושא משרה, יהיה גדור בסמכויות שהמשרה הזאת אפשרה לו, אנחנו נחנך אותו. זאת אומרת, כן, יש מוסד אחר, שקצת מגביל אותו, אבל חינוך, ואנחנו נדבר עוד על חינוך, כמה חינוך חשוב, ובלי חינוך הוא יושחת, בלי לטפח את המידה הטובה, ולשים את האינטרס הציבורי לפני האמביציה שלך, העסק ילך ויתפרק. אבל מה שהאבות המסדים של אמריקה הבינו, שאי אפשר להילחם, אי אפשר להילחם באינטרס האישי. ויותר מזה, הם היו בדור כזה, וזה קשור גם לליברליזם ולקפיטליזם, הם היו כבר בדור כזה שראו את האמביציה האישית בצורה יותר חיובית מאשר הקלסיקנים. הקלסיקנים הסתכלו בצורה יותר שלילית על הפרט, ועל שהפרט אומר, אני רוצה, הם קודם כל, הקלסיקנים אמרו... חשדו בו. חשדו בו ואמרו, בוא, לאט לך עם הרצון הזה שלך, בדרך כלל הרצון שלך מגיע ממקום לא טוב, והוא עלול לפרק לנו את העסק. כן, הם גם ראו את זה מבחינה כלכלית כמשחק סכום אפס. זאת אומרת, בעת העתיקה, בגלל שלא הייתה צמיחה כלכלית, אם מישהו אחד הייתה לאמביציה, זה היה דווקא בהכרח על חשבון מישהו אחר, שוב כל התיאוריה הזאת של מלטוס, אבל גם בכלל, המחשבה העתיקה, המחשבה הקתולית, נעשה לזה גם בעזרת השם פרק. ובעת החדשה בעצם, מהרגע שבעצם התחילה מהפכה התעשייתית, דווקא אמביציה של אחד גרמה לסגסוג, לצמיחה, ולא על חשבון מישהו אחר, דווקא הגדלה של ההון או הגדלה של אמצעי הייצור. אז ככה זה היה כבר משהו יותר חיובי. אז הנקודה שעוד תחזור שנדבר על תוקביל, שהוא מדבר על האינטרס העצמי המובן לאשורו. בעצם הסתכלות חיובית על האמביציה ועל העבודה של בן אדם, החתירה שלו, לקדם את האינטרס האישי שלו, גם שאתה בתוך מנגנון ואתה בתור מערכת, ואתה רוצה להתקדם, וזה בסדר גמור שאתה רוצה להתקדם, וזה אחלה. אבל בואו ניקח את זה, ונבנה את המערכת בצורה כזאת שאותה אמביציה, לא רק שלא תהרוס לנו, היא זאת שתגביל בעלי אמביציה אחרים. וזה המשמעות של הביטוי הזה, יש לסכל את השאפתנות באמצעות שאפתנות. כלומר, הנשיא האמריקאי שנבחר, יש לו סופר אמביציה. וזה בסדר גמור. בלי אמביציה אתה לא תהיה נשיא טוב. אבל גם לאיש הקונגרס או לסנאטור שרוצה להוכיח כמה הוא יש לו יכולות וכמה אנשים עומדים מאחוריו וגם לו יש השקפת עולם ואי אפשר לכופף אותו אז הוא יעמוד שם ויגיד לנשיא אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה והוא לא יגיד לו את זה בזכות החוקה הוא יגיד לו בגלל שאני עומד כאן וגם לי יש מקום אז זה כלומר, זה מנוגד לתפיסה שאומרת, איך אני אגביל את הנשיא, אני אגדיר את הסמכויות שלו באופן מדויק ומדוקדק, עם המילים הכי ברורות, אולי אפילו עם נוסחאות מתמטיות. והפדרליסטים אומרים, לא, אני אגביל את הנשיא השאפתן, באמצעות חבר קונגרס שאפתן, שישמור על הקונגרס כבעל כוח. בדיוק.
אגב, זה משהו מאוד חסר לנו בפוליטיקה הישראלית. זאת אומרת, היית שואל אותי, מה יגביל את בגץ? והייתי אומר לך, מה שאמור להגביל את בגץ, זה פוליטיקאים שלא מוכנים שהכנסת תהיה למרמס, כי זה מקום העבודה שלהם, וזה המקום ההשפעה שלהם, והם רוצים להתבלט. אז הם היו צריכים לבוא ולהגיד לבגץ, סליחה, זה המקום שלנו. ולהגיד לבגץ, אנחנו פשוט לא נותן לכם לפעול בלי הרשות שלנו, כי אנחנו קובעים. וזה מקום שפשוט, איך זה קרה, זה גם קשור לזה, כל כך רמסו את הפוליטיקאים, ועד שהם מפחדים להגיד אני. כל אני זה חשוד ישר של אתה פועל בשביל עצמך רק. כן, ברור שהוא פועל בשביל עצמו. והאבות המייסדים ראו פוליטיקאי שפועל בשביל עצמו כחלק מהמנגנון שפועל אנשים אחרים שפועלים בשביל עצמם, כי כולם יש להם אמביציות, גם לשופטים יש להם אמביציות, גם לסנטורים יש להם, לכולם יש אמביציות, וצריכים לבנות את המערכת הזאת לא רק שמתחשבת, אלא גם מתעלת את האמביציות למקום יותר בונה. הנה, תראו, רק נסיים את הפסקה היפה הזאת. הכרח הוא שיהיה האינטרס של האיש קשור בזכויות החוקתיות של המקום. אולי אין זה לשפחו של המין האנושי שיש צורך באמצעים כאלה כדי לרסן את ניצול הממשל לרעה, אבל עצם השלטון מהו אם לא הגנאי הגדול מכולם לטבע האנושי? אילו היו בני האדם מלאכים, לא היה צורך בשלטון כלל. אילו משלו מלאכים בבני אדם, לא היה צורך בשום ריסון לשלטון. מה שהם עונים פה בפסקה הזאת בפדרליסט 51, זה בעצם הם אומרים, שנייה, למה אתה בכלל רוצה להגביל את השלטון? אם השלטון הוא שלטון נבחר, והעם בחר, והעם בסופו של דבר שקל טוב טוב את מי הוא רוצה לבחור. ואתה מאמין בממשל עצמי, ובכל של בני אדם להתארגן ולקדם את עצמם. או בכלל אתה רוצה שהממשל יהיה יעיל, אז אתה מגביל אותו, אז למה בכלל להגביל אותו? לא רק שלא להגביל אותו, למה אתה חוגג על האמביציה האישית? שזה כאילו לרדת למקום מאוד נמוך אצל הבן אדם, ועל בסיס האמביציה האישית לבנות את כל הממשל? והם אמרו, כן, כי זה בני האדם. אנחנו צריכים להתייחס לבני אדם כמו מה שהם, ולא לבנות ממשל למלאכים. כי מלאכים לא צריכים ממשל. אם אנחנו בונים ממשל לבני אדם, צריכים להבין ממה הם מורכבים. הם מורכבים מהיכולות לקדם את הציבור, תוך כדי המחשבה איך הם מקדמים את עצמם, באופן אישי. ואם כל אחד במערכת חושב ככה, אז בוא נבנה את המערכת בצורה כזאת, שתיתן את ה-checks and balances, תיתן את האיזונים והבלמים, כדי ש... לא יהיה כאן פתחים לניצול לרעה של כוח. זאת אומרת, בגלל שהאדם פגום הוא צריך ממשל, ובגלל שהאדם פגום, הממשל צריך להתאים לטבע השולטים, שהוא גם פגום, ולעצב את המשטר ככה, שכשפוליטיקאי רוצה לקדם את עצמו, הוא באופן נלווה גם צריך לשמור על האינטרס של המוסד שבו נמצא כרגע. נגיד, סנאטור יקדם גם את הסנאט, אבל גם יקדם את הסנאט כנגד הנשיא, וככה יגביל את הנשיא. והנשיא, בשביל לקדם את עצמו ואת האמביציה האישית שלו, יצטרך לקדם את הנשיאות כנגד הסנאט, וככה ישמר איזשהו איזון בין המוסדות, באופן שיגביל אחד את השני. בדיוק. אז זה השני החידושים הגדולים של האבות המייסדים. אבל תראו, הם לא הגיעו משום מקום, הם ישבו על מורשת של חשיבה מדינתית ואזרחית, שבאמת מתחילה מאריסטו ומהרפובליקה הרומית. תראו, נלך קצת לאחור למונטסקיה, שעליו הם ממש יושבים ומסתמכים. תראו את הניסוח היפה שלו על רוח החוקים. כדי למנוע את אפשרות השימוש לרעה בשררה, צריך לערוך את הדברים כך שכוח יבלום כוח. כלומר, רשות בולמת רשות. אושיות המשטר עשויים להיות ערוכים כך, שאיש אינו ייאלץ לעשות דברים שהחוק אינו מחייב לעשותם, ולא מנוע מעשיית דברים שהחוק מתיר לו. עבוד יובד הכל, עם אדם אחד ויחיד, נסיכים, אצולה, או העם כולו, כן, זה היחיד, המעט או הרבים, יפעיל לבדו את שלוש הסמכויות האלה. הסמכות לחוקק חוקים, הסמכות להוציא לפועל החלטות שנתקבלו בענייני ציבור, והסמכות לשפוט מעשי פשע ולהכריע בסכסוכים פרטיים. אז הרעיון שלו, של הפרדת רשויות, שעליהם, על הרעיון הזה התבססו הפדרליסטים, הרעיון הזה בעצמו הוא המשך של חשיבה של איך בונים את המשטר, רשות בולמת רשות. לא סומכים על טוב ליבם של השליטים, אלא בונים את זה מבחינה מוסדית, וכל זה נדרש כדי שרק החוק לבדו הוא זה שיסור עלינו, ולא שרירות ליבו של מישהו. והנה המקור של הכל, אריסטו, ותראו את הניסוח שלו על שלטון החוק.
הסגולה של אזרח מכובד היא היכולת לשלוט ולשלט היטב כאחד. כי אז אין מתהווה עוד שהאדון הוא אחד והעבד אחר, אלא יש מין שלטון אשר לפיו שולטים על שווים בסוגם ועל בני חורין. ואז תראו איך הוא מדבר על שלטון החוק. ובכן מוטב שיועדף שהחוק ישלוט מאשר אחד מסוים מבין האזרחים. ולפי עצם אותו השיקול, גם אם טוב שישלטו אנשים אחדים, יש לתקבוע אותם כשומרי החוק וכשמשרתים לחוקים. כלומר, גם אם יש לך ציבור אילית, אז הם צריכים לעבוד עם החוק ולא לעשות רק מה שהם רוצים. והנה, זה הממליץ על החוק כעל השולט. נראה שהוא ממליץ על האל ועל השכל בלבד. ואילו הממליץ על אדם, מצרף גם חיה. כי כזאת היא התאווה, והמאווי מכשיל שולטים ויהיו האנשים הטובים ביותר. לכן החוק הוא שכל ללא תשוקה. נראה שאנחנו, נראה שאנחנו בתרבות המודרנית, או בדמוקרטיה המודרנית, ממש הלכנו לכיוון של שלטון של אדם. זאת אומרת, אנחנו רואים לא עכשיו פרסומות למפלגות, אלא פרסומות לבני אדם שמובילים את המפלגות. או בואו תאמינו בי, אני יכול, אני אתן לכם, בגלל המוסריות העודפת שלי, בכלל התרבות הפוליטית הדמוקרטית המודרנית, אומרת, אם נחליף את השלטון, אם נחליף את מי שעומד בראש השלטון, או אם נחליף איזשהו פקיד, כי פקיד אחד חטא, אז הפקיד החדש, מעצם זה שהוא חדש, מעצם זה שאנחנו סומכים על האישיות שלו, זה יגרום לאיזשהו שיפור ושינוי פוליטי מיידי, בניגוד למחשבה הרפובליקנית שאומרת, אולי גם מערכת התמריצים שקיימת בתוך המוסד הספציפי הזה היא מערכת פגומה. זאת אומרת, אני זוכר שהרבה פעמים, בזמן ששינו או החליפו יועץ משפטי לממשלה, כולנו היינו שמחים. זאת אומרת, הרבה פעמים יש את התחושה הזאת בליל בחירות. הנה, עכשיו הכל עומד להיות הרבה יותר טוב, כי עכשיו סוף סוף תוכל להיות ממשלת ימין על מלא, או סוף סוף יהיה לנו פוליטיקאים יותר טובים, או ביום שבו הוחלף מנדלבליט, שבו הוחלף ויינשטיין במנדלבליט, אני חושב שמאוד שמחתי, כי אמרתי, איזה יופי. סוף סוף מגיע יועץ משפטי שהוא לאו דווקא מהחונטה, שאולי הוא אפילו באמת איזה סוג של איש אמון, או מישהו שנתניהו מאוד סומך עליו, ועכשיו יהיה טוב, או כשל שך אמונה, עכשיו יהיה טוב, אבל המחשבה הרפובליקנית, או המחשבה המוסדית, אומרת, לא, התמריצים שקיימים באיזשהו תפקיד, הם הרבה יותר משפיעים מאשר מי הבן אדם שנמצא, שמאייש את אותו תפקיד. זאת הבחנה מאוד נכונה, ורפובליקנים, הוגים ומדיניים, היו אומרים לך בפירוש, אם אתה רוצה לנהל רפובליקה טובה, קודם כל תחשוב האם המוסדות בנויים בצורה כזאת, שמתמרצת את נושא המשרה לפעול בצורה מיטבית, ולהפעיל את הסמכות שלהם בצורה טובה. אם אתה רואה שהעסק מסתבך, צריך איכשהו לחזור לשולחן הסרטוט, ולחשוב איך מעצבים את המוסדות אחרת. כן, מקביל יש לו פרק שלם על זה בדיונים, של איך אתה שומר על מדינה חופשית לאורך זמן, בעצם מחזיר אותה ליסודותיה כבראשונה, עושה מין חיול מחדש, אולי קצת כמו שהאמריקאים עשו בוועידה בפילדלפיה, אחרי שהם ראו שהתקנות הקונפדרציה לא ממש עבדו, הם בעצם חשבו מחדש על פי איזה יסודות בעצם אפשר לקיים משטר חופשי, חזרו לאנגליה, והחוקה האמריקאית היא מאוד דומה לחוקה האנגלית הבלתי כתובה, שהייתה ב-1789, יותר מאשר לכל משטר אחר שהיה בעולם. הזכרנו את שני הכתבים, בעצם משטר טוטליטרי, שכמובן כולנו יודעים למה אנחנו לא רוצים לחיות בו, אבל למה הפתרון הליברלי, פתרון של משטר מוגבל, שבעצם מאפשר את החיים ואת הנחיות, ונותן כמה שיותר חופש לאזרחים, למה הוא לא יכול לעבוד? בגלל שהליברליזם, במיוחד הליברליזם שאנחנו מדברים עליו, שהוא נשען על רעיון זכויות פרט, שהם הבסיס לכל המבנה המדיני, הוא גורם שהוא מפורר חברה. הוא מוריד אותנו לרמת אינדיבידואלים שמשתפים פעולה או לא משתפים פעולה, בשביל קידום הצרכים האינדיבידואליים שלנו. חברה ככה קורטת את הענף שעליו היא יושבת. היא לא מצליחה לגייס לא את הכישרון ולא את המוטיבציה של האנשים לקיים אותה. מי בא להילחם או לשלם בגלל האינטרס שלי והאינטרס שלך? זה לא רעיון שמוכר, זה לא פונה בכלל אל הרגש, זה לא מצליח לגייס את האנשים. אז גם כשאנשים רואים דברים מאוד מקולקלים,
הם לא יוצאים למשל לרחובות, גם שהם רואים שהחירויות שלהם הולכות לאיבוד, הם שכחו את התשוקה הזאת לחירות. זאת אומרת, אף אחד לא יתגייס לצבא שיגן על ועד הבית. בוודאי שלא. אנחנו יכולים לראות זה באירופה, שהפרויקט הזה של מין דמוקרטיה ליברלית, שהיא לא קשורה לקולקטיב מסוים, שרואה במוסדות האלה חלק מביטוי של החופש שלו, אף אחד לא באירופה לא תורם לנאטו. עד שהאמריקאים היו צריכים להגיד להם, או אם לא תשלמו, אנחנו לא נשלם לכם, לא נגן עליכם. איך זה קרה שחברות שרואות את עצמם באיום, איום רוסי או אחר, איך הן לא משלמות? הן בטח לא התגייסו לזה. איך זה קורה? זה קורה בגלל שהממשל נעשה כל כך רחוק מהפרט, ורעיון המדינה נעשה רחוק מהפרט, וככה הוא מנותק מזה. אבל יותר מזה, אנחנו יכולים לראות, ואנחנו נדבר על זה עוד בהמשך, שנדבר על מוסדות ושלטון החוק, איך לא רק מדמוקרטיה אפשר להתגלגל לטוטליטריות, גם מליברליזם אפשר להתגלגל לטוטליטריות. בגלל שיכולה להיות אילית ליברלית, שמשתלטת על מוסדות, ועושה משלטון החוק צחוק. וזה הפתח לשימוש לרעה בסמכות, בידי אנשים שבידי אילית ליברלית, היא לא פחות קטנה, הפתח הזה לא פחות מסוכן, מאשר הפתח בידי המון דמוקרטי, שיכול להשתלט על המוסדות, ולקחת אותם למקומות רעים. אתה יכול להדגים מה הסכנה מאיזה אילית ליברלית? כי לכאורה אם השלטון מוגבל, אז אין לנו שום בעיה שאיזושהי אילית ליברלית תבוא ותשלוט, מה שנקרא הדיקטטורה הנאורה, שהרבה ליברטריאנים אומרים שהיא בסדר, זאת אומרת, שלטון שהוא לאו דווקא דמוקרטי, לאו דווקא שהוא שלטון העם, או איזה ממשל עצמי, אבל שהוא מאוד מאוד ליברלי, כמו נגיד בסינגפור. מה הבעיה עם זה? הבעיה זה שאתה נתון לשירות של כמה אנשים שהחוק לא חל עליהם, ואנחנו יכולים לראות את הדברים האלה היום. יש קבוצה של אנשים שהם מוגנים מהחוק, וגם הם, בשביל לקדם את הליברליזם, הם עושים את זה בצורה כזאת שמעוותת את החוק, והם לא מבקשים את הסכמת הציבור לחוק. אז הם נעשים שתלטנים וצוברים כוח שלטוני עצום, שבסופו של דבר הם גם מעל החוק, והם גם הם רומסים חירויות אזרחיות של אנשים שלא באים להם בטוב. כך למשל את הנושא הזה של פריצה לטלפונים ניידים. לכאורה, אילית משפטנית הייתה צריכה להגן על הזכות להליך הוגן ועל זכויות חשודים, אבל אנחנו יכולים לראות שברגע שקבוצה מסוימת, וגם אם הם ליברלים, הם צברו כוח ואין עליהם שום ביקורת, והם לא כפופים לחוק, והם עושים בחוק כבשלהם, אז הם יכולים בסופו של דבר גם לפגוע בזכויות. ראינו את זה בפרשת משפטים בושה, שבחורה נעצרה על מילים, על 3 מילים שהיא אמרה. היא נעצרה בשבת, איפה לא ליברליות, איפה זכויות אזרח, שום דבר. וזה קורה בגלל שנוסר מוסד שהוא לא מאוזן, והוא לא נתון לשום מגבלה, לא של חוק ולא של מוסד אחר. אז הרעיונות הרפובליקניים מאוד רלוונטיים, לא רק כלפי מה שנקרא עריצות הרוב בחברה דמוקרטית, שיכולה לקחת אותנו למקום טוטליטרי אפילו, אבל אלא גם כלפי איזושהי אילית ליברלית, שיכולה להשתמש בכוח שלה לרעה, וליצור איזושהי קסטה שהיא מעל החוק. ובשיחה הבאה שלנו בעצם אנחנו ננסה לדבר על מהי החברה האזרחית, מה הן המידות הטובות ומהו החינוך, שאמור לקיים את אותו משטר רפובליקני. תודה. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי.